טוב חברים, כן, בטח עשו לכם סרטון מתפתל לצערי. כן, אנחנו נעשה סרטון, אתם תראו לי איך אני משחק, תסתכלו, כן, אמרתי לכם, תגידו שאני לא בוט ששכחת לצלם. ולהגיד כמובן שאין מזל, והמזל, הנה. עכשיו חברים, תסתכלו את המשתמש 76 בולרים, 25,000 קביעים. בוא נשים כדור, וואולר, אמבר, יש לי כל הדמויות. יש לי את שתי, הנה יש לי סיריוס וקייז. הנה סיריוס וקייז עם סקין. בוא נתחיל לשחק, כי וואלה אין לי כזה מלא זמן, אז צריך לעוץ בטיל מהר. בוא נמשיך ובוא ננסה לנצח. אוקיי, אנחנו נגד דניאל, אנחנו נגד ישראלי. אם אתם מכירים את דניאל, תנו לייק וסאב. הופה. וואו, ראיתם איזה מגניב? תעשו ריפליי. וואו, אהבתי את זה. וואלה, הפעם אהבתי. טוב. אנחנו היינו מול בוטים. נו, מה, אין סיבה. הנה פלוס 4. נפתח כוכבים עליכם נגד שדים. תודה רבה, אין מזל. רגע, האם זה אפשרי לקבל את זה? מה? טוב, חברים, סליחה שלא אמרתי לכם, הסרטון הולך להיות בערך רבע שעה, ואז זהו. אוקיי, טוב, לגבי זה בואו נמשיך לשחק. אוקיי, יוזה זה כמו בוט, אבל בוט פרו, מה זה? זה לא בוט מטימו. הנה, בוא נראה עליו. הנה, לא, מת, טוב מלודי. הנה, אוקיי, רואים שאנחנו נגד בוטים. אתם רואים שאנחנו נגד בוטים, נכון? תקחו את הכדור, מה הם עושים? חברים, בזמן שאני מצלם את הסרטון הזה, אני רוצה להגיד לכם שיש לי 6%. אני מקווה מאוד שישאר לי אחוז לסרטון, כי בשבילכם אני רוצה להשקיע לכם בכל רמה אפשרית בתוכן, כי אני רוצה מאוד להצליח. זה החלום שלי, זה החלום שלי מכל הלב. אפילו היום ישר לבוא של זיגזג זון. טוב, בוא נמשיך. וואו, יפה מלודי. בוא נמשיך. אולטי, ונשים נקפיא אותם. עשיתי שתי קילים. בוא נביא את הגול וננצח קליל. יאללה חברים, נהיה במשחק הבא. מה, הם מביאים? לא זה קוראים. וואו, זה מנדי. וסליחה שאני מזלזל בהם. כן, אתם ראיתם, אתם שיחקתם מול יוטיובר, אבל לא פורסם. טוב, על מה אני מדבר? עם בוטים. נדיר במיוחד. תנו לייק וסאב שיצא לנו אגדי. ואפילו בנס, אבל בנס. לג'נדרי דמות. טוב, אני כבר בהקלטה 4 דקות אומנם, אבל אני רוצה להגיד לכם שאני עושה עריכה. אני עשיתי עריכה על הקו, בבקשה שתיתנו לי סאב ולייק. השקעה גדולה עשיתי באמת השקעה מאוד גדולה. עשיתי השקעה באמת מאוד גדולה. ניסיתי לקח לי חצי שעה להשקיע לכם, וחצי שעה זה מלא זמן. אמנם אני ילד, וזה קשה בשעות, כי הוא רגיל יותר להיות בטלפון. נו, זה 2026, וואו, פאפה. הנה. GG 1-0, יאללה.
ו5 דקות הקלטה, 10 דקות נשארו, ווואו, זה מסוכן, זה מסוכן. הנה, איזה קיל, בדיוק קיל עשיתי פה. הנה עוד קיל, והנה ניצחון, איזי. זה 5 דקות הקלטה, תודה רבה על הסטאר פלייר, סחבתי אותם. תנו לייק וסאב שיצא אגדי. לא. אני רואה שאתם לא מפרגנים. פעם הבאה תפרגנו שיצא לנו אגדי. הופה, עלינו עוד אחד בבטל פאס. זה לא מעניין 500. אחרי כך משיגים 500 קרדיטים, וואו. טוב, נמשיך. אנחנו כבר... אני לא יודע למה אני כל פעם אומר את הדקות של ההקלטה. טוב, אני אעשה את זה בגלל שלא ייגמר לי אחוז, אני מצלם את זה ב5%. טוב, אנחנו נגד רנדומים, אני לא מזלזל ברנדומים, כי לפעמים יכולים להיות טובים ולפעמים ברמה לא זירית. הופה, איזה בסה של יריות. הופה, חזרתי, הופה, שחזרתי יפה. הנה, הופה, איזה אולטי, ומת, לא! שרד, ונראה לי ניצחנו, אפשר להגיד. כן, כפי ששמעתם, כן. משחק אחרון. טוב, גם ככה מטרה זה שתכירו את המשתמש שלי. כי עשיתי עוד סרטון, אבל זה משתמש שלי ושל חבר שלי. טוב, ככה נגמר מתנות יומיות. 119 אנחנו עדיין. וואלה. האמת, חשבון 25,000. וואלה, אחלה. האמת זה לא זבל. לא לזלזל בזה. בבקשה, חברים. בואו נגיע למטרה של 6 לייקים ו3 מינויים. כן. זה לא... הנה, 3 מינויים. זה כלום. אוי. הופה, לברוח, זה אל פרימו. זה אל טימו. מה קרה פה? לא מאמין. לא, מה? טוב, חברים, רגע. חכו. מה? מה יש לי רואים? לא, אני מבין הקלטה. תעצור את זה בבקשה. למה? תעצור את זה. טוב, כפי שאני רואה, ניצחנו. נעשה עוד איזה כמה משחקים. נעשה עוד קצת משחקים. וזהו, ואז אתם יודעים. נעשה עוד כמה. והסרטון הבא, עוד ננסה לעלות דמות ל1,000. אוקיי, זה היה זלזול. סליחה רבה אם אתם ישראלים רנדומים. הופה, איזה קל. ספייק, מת מהאולטי. איזה חטפן כלים. תגיבו עכשיו בתגובות שהוא לא חטפן כלים. תודו. טוב, זה ניצחון קל. לא, הם מביאים את זה, הנה. טוב, חברים, אנחנו... נראה לי איזה 8 דקות הקלטה. טוב, חברים, הרגע, אומנם אספר לכם, אבל זה יהיה הרגע הגדול. שאני אראה לכם את הסקינים הכי טובים שיש לי להציע לכם. יש לי פינק מאסטר אריק. כן. לגבי זה יש לי גם. לגבי זה תסתכלו, אמנם אין לי כאלה סקינים, יש לי ניטרו, יש לו בלה דרקוני, יש לי קרוב דרקון וי, כן. מיפל אין לי אליו סקין, יש לי את הסטאר נובה, לפני גם, אני לא יודע אם אפשר לחשב שזה סקין נדיר בדיוק, תגידו את גבוהות, לצל שד, איך שאתם לא קוראים לו, גם מאוד סקין נדיר.
סליחה, אני לא גזען, זה ברול סטארס את הסקין הזה. את רנק המחלוקתי שכולם קיבלו אותו. טוב, יש לי דיון 260, רמה אחת, רוזה אין לי להסקין. פשוט אולי נמשיך בסרטון הבא, אני אראה לכם את הדמויות האחרונות. יש לי את ארטי. יש לי את שתי האולטרה כפי שאתם זוכרים שאמרתי לכם. אל פרימו, אין לי כאלה להסקין. פרנק, יש לי פרנק בסביבת החג. יש לי את נג'ה. ויש לי את ג'סי המכנית. קולט המכני. ואדגר מלאך האופל. ואדגר הגנב. כן. ולסרט יש לי את סרט שנותו. דיינה. זה סתם. טוב, חברים. אני זוכר כמה דקות הקלטה אני אשאר איתכם עוד איזה דקה. ווואלה, תקלו את החברים שלי, יש לי חבר שהוא 100,000. האמת הוא יוטיובר, אני ממליץ לכם להביא אותו. זה יוטיובר עם איזה 10,000 עוקבים. הנה, כן, זה כל מה שקיבלתי. וחברים, נראה לי זה הזמן לעזור אפילו. טוב חברים, תודה רבה שצפיתם ויאללה ביי.